הרטבות לילה. הרבה הורים שואלים, הבן, הבת, מרטיבים. לפעמים בגילאים קטנטנים, קצת יותר גדולים, ואפילו בגילאים בוגרים. איך מתגברים על בעיית הרטבות הלילה, שבעיה מאוד נפוצה בקרב הילדים? ישנם כמה וכמה שיטות שאפשר לטפל בנושא הזה, תחת הכותרת חינוך ילדים. שיטה ראשונה, קודם כל, לוודא שהחדר מספיק מחומם וטוב. לפעמים קורה שהחלון פתוח, לילד קר, גורם לו רצון לעשות הרטבה, ואז זה מה שקורה. נא לוודא שהכל חם, כחדר מחומם. 2. לפני שהוא הולך לישון, חייבים לקחת אותו לשירותים. למה? שהוא חייב להתפנות, אין מה לעשות. לא בא לי, כן בא לי, תעשה. הלך לישון, רגע לפני שהוא נרדם, תיגשו אליו, קום להתפנות. לפעמים זה קצת טרטור, נכון? אין ברירה. אבל וואו, כולו. קום, תתפנה, הוא מתפנה, בדרך כלל עובר את הלילה בשלום. או, הוא לא צריך, או הלך לישון מיד, לגשת ולומר לו באוזן לפחות 5 פעמים. אתה קם יבש. אתה לא מרטיב. אתה קם יבש. זאת אומרת, הוא צריך לשמוע את זה כמו מנטרה. זה חוזר הלוך ושוב, הלוך ושוב. אתה קם יבש. אתה לא מרטיב. שמעת? אתה לא מרטיב. איך אומרים? ואז הוא יושן על זה. שבא לו הרצון, מופעל מה שזרענו בו בשעת הדמדומים של השינה, וזה יכול לפעול. זה אחד השיטות. שיטה נוספת היא שיטת צמחי בח. ישנם שיטות של אבחונים שהתפתחו בקרב ילדים, אפשר להבחן מאיפה זה מתחיל ואיזה טיפות לשים, זה גם עובד. ישנו בית מרקחת שמטפל בדברים האלה ויש לו את הטיפות המתאימות. שמעתי שהטיפות האלה עושות פלאות, הילד לאט לאט מצליח להשתלט על עצמו. לא עוזר כל מה שאמרנו, צריכים ללכת איתו לרופא ולראות שאולי השרירים שצריכים לסגור את מערכות היציאה הם רפואיים, הם חלשים. לפעמים זה קורה שהשרירים הם חלשים ואז הילד לא משתלט על עצמו. את כל הדברים שאמרנו כעת, ללכת, לעשות בדיקה, בהדרגה כמו שאמרנו. מה גם שלמדנו בחינוך ילדים, שכשמדברים במשך היום, או קוראים סיפורים בהקשרים כאלו, הילד שומע, מפנים, נובט, לומד להשתלט על עצמו. מה זה ילד גדול? אני גדול, זה לא אני מרביץ, אני יורק, אני מקלל, אני מתפרע, לא. ילד גדול זה אני עוזר, אני מסייע לאמא, אני מטפל באחי הקטן, אני משתלט על עצמי, ותחת הכותרת משתלט על עצמי, אפשר לתת לו גם את הנקודות האלה של אותה הרטבה שהוא מתקשה בה. ואל תחשבו, גם לילדים זה לא נעים. הם בעצמם מתוסכלים מהמצב של עצמם. אבל לרוב, הבעיה היא פסיכולוגית, בבוא הפתרון הפסיכולוגי תיפטר הבעיה, ואז אנחנו עושים לו קצת דמיון מודרך, קצת מה שאמרתי לכם, ומכוונים אותו לחוף מבטחים. עוד פעם אני אומר, לא הלך, הילד ממשיך, יש איתו בעיה, תלכו לרופא, תבדקו את החלק הפיזיולוגי. הרבה פעמים קורה שגם החלק הפיזיולוגי, כמו שאמרתי, השרירים הם רפואיים, לא סוגרים את הפתחים, וממילא זה מה שקורה. אז יש פתרון לאחריתם, לא לקחת את זה ללב, לא להיכנס לפאניקה. הורים מרוב לחץ עושים שטויות. ללכת בדרך הנכונה, לפי השיטות שאמרנו, עד הסוף הטוב.